אתמול, אתם יודעים, פעם. מה זה פעם? פעם, זה גם היום, בציבור החרדי כך זה עובד. לא הולכים ברחוב, רואים מישהי. מה העניין? מה שמך? פנויה היום? לא, מה זה? ככה בת ישראל, זול. יש לה ערך. זו בת מידם של אברהם, יצחק ויעקב. זה בנות ישראל, אתה השתגעת? ככה? מה זה? מה זה הדבר הזה? אני אמרתי לכם, פעם הייתי, אנשים לא לוקחים את הדברים נכון. פעם הייתי באיזה מקום, הייתי צריך להגיע שם לביטוח, לאיזה עניין ברמת גן. אז הגעתי, אז יש משהו עם איזה פקידה חילונית. אז היא עושה לי, שלום, אתה רפאל? אמרתי לה, שלום. אז אמרת לי, אתה פגעת בי, אתה יודע? ממש נפגעתי, זה ממש לא יפה מה שאתם עושים. מה זה, זה ככה הדת שלכם? אם שהייתה לך יד, אתה מינימום של דרך ארץ. מה זה? זה התורה? אמרתי לה, תנוח דעתך, גבירתי, תשבי ואני אסביר לך. תשתי כוס מים, תרגעי, ואני אסביר לך. אמרתי לי, אתה עוד יכול גם להסביר לי? נפגעתי עד עמקי נשמתי? פגעת בציפור נפשי, ברחה מהכלוב כבר הציפור, עפה. אמרתי לה, שבי, שבי, יא בינתי, שבי, שבי, תרגעי, ואסביר לך, ותגידי לי אחר כך אם אני צודק או לא. אמרתי לי, טוב, מה? תגידי לי, יש לך רכב? מה זה קשור עכשיו לרכב? שאלתי שאלה, אמרתי לי, כן. איזה? גולף. גולף. תראי לעצמך שאני באתי למטה, ואני עובר למטה, ואני רואה את האוטו שלך, החלון פתוח. ואני מכניס את היד, שחק בהגה, סיס דווינקל. איזה יופי. פא, פא! שחק עם ההילוכים, מזיז דברים, עושה חדשות, פעל מלחמות, זורע עצי דקות, מצביע ישועות. תגידי לי, אם היית עוברת והיית רואה אותי, מה היית אומרת לי? אומרת לי, גנב! אמרתי לה, אבל לא גנבתי כלום. רק הרגשתי את ההגה. מה, חסר לך משהו? מה אתה נוגע במשהו שהוא לא שלך? תגיד לי, מה, אתה השתגעת? אמרתי לה, יפה. זאת אומרת שנגיעה במשהו שלא שלי זה גזל. תגידי לי, את שלי? אמרת לי, לא. אמרתי לה, למה שיגע בך? אך את לא שייכת לי. אך את הולכת לחתן עם מישהו שהוא יהיה בעלך. נגעתי בחפץ שלו שלי, אני לא גנב? אמרתי, את כל כך חשובה שלא כל אחד מותר לו לגעת בך. יש לך יעלום בבית, בא כל אחד, אומר, תביא את היעלום לראות, תביא את... זאת גם שוגה, מה אתה חושב שזה מזעק, זה יעלום. בת ישראל זה יעלום, לא כל אחד, לך הביתה, מחר בית, מה אתה שמע על היד בכלל? מי אתה, יא קוקו? מה אתה, התחתנת איתי? מה אתה בעל שלי? מי אתה בכלל? אמרת לי, יו, איזה גישה. על זה לא חשבתי. אמרתי לה, זה הבעיה, תתחילו לחשוב קצת. מתי חושבים ברחוב בכלל? חשבתי, אתם חושבים? יש חשיבה בכלל? להבין, יש ערך לדבר, אז הוא שווה. רבותיי, אני רוצה שבני האדם יתחילו לתפוס גישה לחיים קצת בדרך אחרת. כשאני מדבר על בן אדם לחברו, על מקח וממכר, על יחסים שבין קונה מוכר, בין בני האדם, קודם כל בואו נהיה בני האדם. אז הולכים להתחתן, אז הולכים להקים בית, איך זה ייראה? אז יש שידוכים. אז יש כאלה חושבים, מה זה שידוכים? אחד אמר לי פעם, מה הרב, אני אחזור בתשובה, מה, ידביקו לי מישהי? מה, אני רוצה שהיא תמצא חן בעיניי. הם חושבים, אתה בא לחדר חשוך, מכניסים אותך, אומרים לך, שם יתברך יעזור לך, זאתי בשבילך. מדליקים את האור, אתה רואה, אונייה. איזה שטויות. איזה קשקושים אלה. אתם יודעים, פעם אחת, הייתה איזה בחורה, אמרה, כבוד הרב, אני רוצה, תביא לי בחור צדיק שיהיה ספר תורה. ספר תורה מעלך. ספר תורה. הביא לה, שלח אותה לשידוך. זאת מגיעה, רואה אחד, סומו. 300 קילו. ככה, ככה. הייתה צריכה לעבור מרווי על הכביש בשביל לדבר איתו. זה תופס את כל הרחבה. דיברה איתו סיימה, מהר באה הביתה, מתקשרת לה, אומרת לו, הרב! ביקשתי ספר תורה, הבאת לי את כל ההיכל? תגיד לי, מה אתה רוצה לצרוק? ביקשתי ספר, לא את כל ההיכל, הבאת לי את כל ההיכל. מה זה?
אנשים חושבים שזה הדבקות. זה לא הדבקות. לא לבלבל את המוח. בדיוק כמו שאתה עושה את זה, רק הרבה יותר יפה מזה. ללכת להתחיל עם מישהי ולקרץ לה ולשרוק לה ולבלבל. לא, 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 עמדה יש חשובה בשביל זה. מי אתה? כן, נתאים לך את זה. יש לי מישהי, אני מתאימה לך, חבל על הזמן. מה הדרישות שלך? מה אתה מחפש? תה, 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 יאללה. נפגשים. מתאים? מתאים. לא מתאים, הבא בתור. עוד אחת. עד שנתפס. וואו, בול. והיא אומרת, בול, שאתה בא שימוש, נדיר. מה הקשקשים האלה? מה זה הדבקות? אתה תתחתן איתה. זהו, ככה אני רואה. אתם זיווג. איזה בלבול המוח האלה. זה לא עובד ככה. והיה אם לא תמצא חן בעיניה ושילחה. תראה, אומרת צריכה אישה למצוא חן בעיני בעלה. חן, אישה על בעלה? מה זה הדבר הזה? אסור לאדם לישא אישה קודם שירנה, זה איסור. שמה ימצא בדבר מגונה ויגרשנה. אדרבה, זה איסור, צריך לראות אותה. אז כל הקשקושים האלה שאנשים חושבים שכאילו זה, לא, זה לא עובד ככה. אז יש קשרי שידוכים, אז הם נפגשים, הם מתאימים, הם ממשיכים עוד פגישה ועוד פגישה. אם זה טוב, אז מגיעים לתנאים. מה זה תנאים? ברחוב יש, הרב, אני עומד להציע לנישואין. אצלנו בתורה לא שמענו מציע לנישואין, אנחנו לא מציעים, אין הצעות בכלל. זה מטבע הדברים, אם אנחנו יוצאים, אז זה רק על מטרה הזאת. ברחוב יש שני צדדים. יש מצב שאני יוצא איתה סתם, ופתאום בא לי אז אני מציע על הנישואין. אצלנו אין דבר כזה. אני יוצא לשידוך, למה? אני רוצה חברה. איזה קשקוש זה. היציאה היא לשם חתונה. אז אין מה להציע. רואים שהעניינים מתקדמים עושים תנאים. מה זה תנאים? קוראים לזה אשכנזי וורט. מה זה וורט? וורט ביידיש זה מילה. יעני, נתנו מילה, זהו, סגרנו. יושבים, מחליטים, ההורים שלה, מה אתם נותנים? היה פעם פרסי אחד, הלך עם עיראקי ביחד, עשו תנאים. אומר העיראקי, וואלק, אני נותן לך חתונה עליי, צילומים עליי, ירח דבש עליי, תזמורת עליי, הכל עליי, מה אתה נותן? אומר לה, אני נותן לך קבלה. זה מה אני אתן לך, קדחת. יש כאלה, בא, רוצה, הבן שלי מתחתן, נותן לו, הבן שלי מתחתן, נותן לו, אבל מה אתה נותן? אז נותנים.